ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט של ספייסי, הפלטפורמה של יועצים למימון חוץ-בנקאי, והיום איתי, גם היום, ימית פבריקן, מנכ"לית ספייסי, אהלן. אהלן, שוהם, מה נשמע? בסדר גמור. מלא דברים השתנו. כן, המון מהפרק הקודם. בעצם בנק ישראל הולך להקשיח את הרגולציה. קודם כל, יש לנו את הוראת השעה של חרבות ברזל, שהולכת להסתיים בסוף, אנחנו מקליטים את הפרק הזה בנובמבר 2025, והיא הולכת להסתיים בסוף דצמבר 2025, כי המלחמה, לשמחתנו, הסתיימה, והחטופים חזרו, אז אין סיבה להאריך את ההוראה הזאת, למעשה. נכון, אז כמה פעמים שכבר העריכו אותה, וגם ההתאחדות פה נעמדה וניסתה ככה לדחוף לזה שגם יאשרו את זה עוד הפעם להאריך, אבל לדעתי כבר הוראת השעה הזו עומדת להסתיים, וה-200,000 שקלים תוספת שכמעט בכל משק בית שלישי במדינה נוצל, כבר לא תהיה את האפשרות הזו, ואז אנחנו מבינים שזה לא שלקוחות יצטרכו פחות ככל הנראה, זה ילך למערכת החוץ-בנקאית שתצטרך לתת לזה את המענה והפתרון. אז יועצים, שימו לב שכבר שאתם מכווינים לקוח ומקבלים לקוח בתקופה הזו, תעשו לו אולי איזשהו סדר בהכל, לפעמים כבר יהיה לכם שווה לקבל את כל המעטפת הזו בחוץ-בנקאי, מאשר שתתקעו בדיוק במעברים של אם מאשרים את התוספת או לא מאשרים את התוספת, אז לפעמים שווה ככה לקחת את הכל במערכת החוץ-בנקאית. כן, שהתוספת הזאת דיברה על שאפשר לקחת עוד 200,000 שקל על חשבון הדיר, כאילו, רק תזכיר. נכון, אפשר לקחת בעצם היום במערכת הבנקאית, אפשר לקחת עד 50% משווי הנכס לכל מטרה, שזה בעצם הרוב זה האיחוד הלוואות, ועוד 200,000 שקלים, שזה בעצם הוראת השעה, בעד 70% לכל היותר מערך הנכס. אז הוראת השעה הזו, כמו שאמרת קודם, עומדת באמת להסתיים, ומי שייתן לזה שוב את המענה, זה החוץ בנקאי. אוקיי, אז עכשיו אפשר גם אחרי חודש דצמבר 2025, אפשר לקבל את זה או למחזר את זה לתוך האפיק החוץ-בנקאי, נכון? אז כן. תסביר לנו איך זה קורה בעצם. נכון, אז אפשר למחזר את זה במערכת החוץ-בנקאית, אפשר להגיע עד 85% מערך הנכס, לאיחוד הלוואות, לכל מטרה, לשיפוץ, אין שוב את ההגבלות האלה שאנחנו מדברים עליהן, את הרגולציה במערכת הבנקאית שקיימת, היא לא קיימת בחוץ-בנקאית, ולכן פה אנחנו עדיין מקבלים עסקאות כאלה שהן איחוד הלוואות, זה רוב סוגי הבקשות שמגיעות, עד 85% מהערך הנכס, שזה משהו שבמערכת הבנקאית לא אפשרי. כן, זאת אומרת, גם אם התחלתם, נגיד, באפיק הבנקאי כיועצים, ואז אתם רואים שכבר עבר החלון זמן ואתם הולכים לפספס, אז אתם לא צריכים להגיד ללקוח, לא, המערכת הבנקאית לגמרי נסגרה, יש לי עוד אפשרות בחוץ-בנקאי, היא בדרך כלל יותר יקרה, ואז איך הם לדעתך צריכים להסביר להם את הסיטואציה הזאת אחרי, בסוף דצמבר, או אם זה לא נכנס בעצם? זאת אומרת, אם לא הספיקו. אם הם לא מספיקים לבצע עד סוף דצמבר, בסוף אתה יודע, זה עניין של רגולציה, וברגע שבנק ישראל מחליט, אז הוא מחליט. אז הלקוח צריך להבין, נכון שהוא צריך עכשיו לעבור לחוץ בנקאי, וזה אומנם קצת יותר יקר, אבל אני יכולה להגיד לך שלפעמים ה-200,000 שקל האלה לא תמיד מספיקים. יש לך את כל העלויות הנלוות, שאתה רוצה עוד להוסיף פה או שם, במקום לצרוך עוד איזושהי הלוואה קטנה. אז החוץ בנקאי יודע להעמיד גם את ה-200,000 שקלים הללו, וגם את המעבר שצריך, במקום שלהמשיך לצרוך הלוואות. פשוט היועץ צריך להסביר, זה עניין של רגולציה, אין פה משהו אחר. הבנק החליט, בנק ישראל בא ואמר שאי אפשר יותר לקחת את התוספת, אז כן להיות ערוכים פשוט לשינויים האלה מראש. זאת אומרת שגם הלקוחות וגם היועצים יכולים לתכנן יותר טוב את כל ההלוואות קדימה, בשביל לא לייצר, לקחת בכוח עוד הלוואה מאיזשהו אפיק אחר, ואז היא תהיה לטווח קצר, וזה בסוף יכביד על לקוח. נכון. ואז הוא יחזור במצב פחות טוב. נכון, ואני האמת נתקלת בזה הרבה, שאני רואה שלקוחות לקחו את ה-200,000 שקלים האלה מהבנק, אבל נשאר להם עוד איזושהי פינה קטנה פה או שם, ואז הוא כבר צרך עוד אשראי, וזה לא באמת סגר את הכל. אני בעד, כשנכנסים לעסקה, באמת למפות את הכל, לסגור את הכל, ניצולי מסגרת אשראי, איחוד הלוואות ממש טוטלי, ואז ככה באמת יוצאים לדרך חדשה. אוקיי, ומה לגבי כל הנושא, הולכת להיכנס עכשיו עוד הוראה, שבנק ישראל הולך להגביל את היכולת להחזיר משכנתא והלוואות לכל מטרה, בסך הכל, גם משכנתא והלוואות לכל מטרה, ל-40%, כשקודם זה היה רק המשכנתא עד 40%, נכון? נכון, אז בזמנו הבנק הגביל את היחס החזר עד 40%. אם עכשיו משפחה לצורך הדוגמה מרוויחה 20,000 שקלים ומחזירה על משכנתא 7,000 שקלים, אז נותר לנו 13,000 שקלים, אוקיי? משם בעצם היו גוזרים את הנתח, אם היו רוצים להוסיף איזושהי תוספת למשכנתא או עוד איזושהי הלוואה, אז היו גוזרים משם את היחס החזר. עכשיו היחס החזר נגזר מהסכום הכולל, זאת אומרת, אם יש הלוואות פתוחות ויש משכנתא ויש הכל, יגזרו את היחס החזר מהסכום הכולל,
החישוב הזה בעצם, וזה שלא מפרידים בין הלוואה לכל מטרה ולבין משכנתה, הולך להקשות על כל משקי הבית כמעט במדינה, וזה בשורה משמעותית. זה כרגע נמצא בטיוטות, אבל במידה ובאמת זה יאושר, החוץ בנקאי כמובן מחכה לזה בזרועות פתוחות, והוא זה שייתן את המענה לזה. בסופו של דבר, היחס החזר זה משהו שגם ככה נוקשה במערכת הבנקאית, ועכשיו לוקחים את זה עוד יותר צעד קדימה. אז הפיצול הזה בין איחוד הלוואות, לבין המשכנתה, לבין היחס החזר שמחושב באופן שהוא שונה, הולך להיות, לעשות פה הרבה שינויים. אז יש פה 2026 שהיא שנה קריטית, ואנחנו רואים גם לאן פני הרגולציה, אז כאילו להקשיח ולהגביל את הצרכנות אשראי של אנשים במערכת הבנקאית, וגם זה יקשה קצת אנשים לקנות דירות. זה יקשה על שוק הדיור. נכון, בנק ישראל בא ורואה בעצם את הצריכה שגם הייתה עם ההלוואה לכל מטרה של 200,000 שקלים תוספת. הוא רואה את הצריכה המוגזמת, נקרא לזה, ובא להם למנן את זה. להגיד לך שזה יעשה טוב, ימים יגידו, אני בטוחה שכל העתיקים האלה בסופו של דבר יגיעו למערכת החוץ-בנקאית, ויוצאים צריכים להעריך לזה. זאת אומרת, 2026, אם אתם יועצים שלא עבדתם עם האפיק החוץ-בנקאי, כדאי לכם לפחות לבוא, לשמוע, לדעת מה האפשרויות שלכם, שיהיה לכם עוד כלים ביד, על הכלים האלה שנגרעו, שה-40% גורע ומוציא אנשים מהאפשרות הבנקאית למעשה. נכון, אנחנו פה כדי לספק את המענה והתשובות לכל יועץ. מתחיל כחדש, כבקי, באמת שיבוא וישאל את השאלות האלה, כי זה שאלות שהוא צריך לתת עליהן את התשובות ב-2026, אין פה בכלל שאלה. אוקיי, מה בפועל כאילו מאפשרת בנושא של מגבלת 40%, המערכת החוץ-בנקאית? תני לנו דוגמאות או אפשרויות, מה אנשים יכולים לקבל לעומת המערכת הבנקאית, כמובן בהנחה שההכנסה שלהם מאפשרת. אז תראה, שוב, המטרה בחוץ-בנקאי זה למצוא את הפתרון המדויק. כן, ועכשיו יש עוד סיטואציה שמתרחשת, שוב, אנחנו מקליטים בנובמבר, ואנחנו מקווים שהמצב בשוק הדיור ישתפר, אני רואה ממש ירידות מחירים, אפילו נגיד, ניקח את תל אביב, אני רואה אנשים שמוכרים את הדירה שלהם בכמה מאות אלפי שקלים פחות, ובעוד ערים באזור המרכז, יש סיטואציה של ירידת מחירים, אז אנשים לא בהכרח רוצים למכור את הבית במחירים היורדים, שזה הפסד ודאי, אז יש להם את האפשרות, זאת אומרת, יש ליועצים אפשרות להציע כלי כמו שלכם. נכון, אז אני ממש רואה את זה עכשיו בא לידי ביטוי, שלקוחות מעדיפים לקחת הלוואות גישור, הלוואת בלון, עד שהם יחליטו מתי נוח להם למכור, וככה באמת שהשווי של הנכסים עוד הפעם יעלה, שזה מה שבעצם צופים, ולא להפסיד בעצם את הכסף הזה, לא להוריד את עצמך ב-300-400 אלף שקל, לפעמים שווה לקחת איזושהי הלוואה זמנית, שמגשרת על הפער, ועדיין אתה לא מגיע לעלויות האלה שתפסיד, כביכול אם תתגמש כל כך הרבה במחיר של הבית. אז לחלוטין איזשהו פתרון פה יש לאנשים שחוששים למכור את הבית שלהם במחיר יורד, או בעסקה מאוד מאוד לחוצה, הזכרנו את זה בפרקים הקודמים. נכון. אז יש לכם כיועצי משכנתאות, יש לכם פה עוד איזה פתרון, אתם תמיד יכולים להתייעץ ולבדוק, האם יש אולי אפשרות אפילו, אולי הלקוח טוב, אז יש אפשרות אפילו שהיא יותר זולה ממה שאתם חושבים, וכמובן כנראה היא לא כמו במחירים של הבנקים, אבל אפשרות שהיא לא פחות טובה, לעומת למכור בלחץ נכון, עושים ללקוח את התחשיב, אומרים לו, תקשיב, ההלוואה תעלה לך X כסף למשך שנה. יש לך את האפשרות. עצם זה שנתת ללקוח את הבחירה, כבר יצרת לעצמך איזשהו ליד שיכול להיות שהוא באמת יבוא לידי ביטוי. אז לתת ללקוח את הבחירה, לשקף את הדברים, אנחנו פה אין בעיה לרדת לרזולוציות גם של לעשות את הסימולציה של כמה זה יעלה לו אחרי שנה, ולתת ללקוח באמת את הבחירה, לא לכפות עליו את המחירה, אלא לתת לו לבחור. אתה רוצה למכור, שאתה רוצה לקחת את השנה ב-X כסף שזה יעלה לך במערכת החוץ-בנקאית. אבל האפשרויות קיימות, שזה מה שחשוב. זאת אומרת, אמרת עוד משהו חשוב, שהיועצים יכולים להכווין את הלקוחות לקראת מה הם הולכים, לקראת מה העלויות שלהם, שיש פה איזושהי שקיפות, ויכולים לדעת האם זה משתלם להם או לא, ולקבל החלטות. נכון, השקיפות היא מלאה. מאוד מאוד חשוב לנו להיות שקופים, להסביר לאן זה מוגש, להגיד באיזה תנאים. יש תיקים מן הסתם שנתלבט, אז אולי נגיש לכמה גופים, אבל לרוב, היועץ כבר מקבל שקיפות מלאה, והוא כבר יודע לאן הוא נכנס מבחינת ההלוואה, וככה הוא משקף את זה הלאה גם ללקוח שלו, שניהם מרגישים בביטחון בליווי. יפה. אז גם במצבים של עסקאות של אנשים יותר מבוססים, כמו שאת אומרת, יש עוד פתרונות. אז בעצם שני השינויים האלה, גם של סיום הוראת שעה של חרבות ברזל, ונכון להיום, כשאנחנו מקליטים את זה,
הנכונות להגביל את ה-40% מסך ההלוואות, יחס החזר מסך ההלוואות, הם אמורים, זה טיפה יגביל את היכולות של היועצים במערכת הבנקאית למעשה. זה יגביל מאוד, זה יגביל מאוד, ויועצים שלא הכירו את המערכת החוץ-בנקאית פשוט יישארו מאחור. ממש חשוב לשים את היד על ההבנה של מה הפתרונות שנותנים לך בחוץ-בנקאי, ולדעת לשלב את זה עם המערכת הבנקאית. אני מניחה שגם הבנק היום יותר מבין מפעם, שלחוץ-בנקאי יש משמעות מאוד גדולה לביצוע התיקים שלו. כמו בהשלמות רכישה שדיברנו קודם, כל העסקאות 2080, הבנק והחוץ-בנקאי זה לא חייב להיות, אתה יודע, מלחמה או זה באמת שני כלים שעובדים יחד, וגם הבנקים היום יותר פתוחים לזה, יותר פתוחים לזה שהם משלימים להם בעצם את הרכישה, שבלי החוץ-בנקאי זה פשוט לא היה קורה. אז היועצים חייבים להכיר את הכלים האלה, שגם מי שלא עשה את זה עד עכשיו ונרתע מזה או פחד, אז אנחנו פה, כמו שאמרתי, להוריד את מפלס הלחץ, ללוות, לתת את המענה, ככה לתת את השקיפות ללקוח ולתת לו לבחור האם מתאים, לא מתאים, אבל האפשרויות קיימות. כן, אז אם אנחנו מסתכלים על 2026 ועל על יועצים, אז כנראה שיהיה להם הרבה יותר עסקאות שמשתלבות עם החוץ-בנקאי, בכל מיני פתרונות. נכון. זה כלי זה חד משמעית. שהם חייבים בארסנל ב-2026. זה חד משמעית ילך ויתעצם, ואנחנו מרגישים את זה כל יום, ואנחנו עדיין לא ב-2026, אבל אנחנו מבינים שהרגולציה הולכת ונהיית נוקשת יותר, המענה יהיה בחוץ-בנקאי, אין פה שאלה בכלל. אוקיי. למדנו, החכמנו וסיכמנו בעצם את הסיטואציה הזאת של השינויי רגולציה שמתכנן בנק ישראל, ואיך יועצים צריכים להיערך אל השינויים האלה. אז כדאי להם בהחלט לבוא ולבחון את האפיק החוץ-בנקאי וללמוד אותו. ולא לפחד. כן, השד לא נורא. השד לא נורא בכלל, אני באמת זה מורגש שיועץ, איך הוא נכנס לתיק, שהוא מלא בחששות, ואיך הוא מסיים את התיק. הוא אמר לי, בוא'נה, תקשיבי, זה השד לא היה כזה גדול. אז מאוד מאוד חשוב מהמקום הזה, לא לבוא בפחדים, אנחנו בני אדם, אנחנו פה לקבל ובסבלנות מלאה לתת את המעטפת ליועץ. זה עושה רוגע, אין ספק, מאשר להתחיל, אתה לפעמים מרגיש לא מספיק בנוח לשאול את הגופים את השאלות האלה, שזה איתנו אתה יכול, תרגיש חופשי לשאול מה שאתה רוצה. אז צריך להוריד את הלחץ והחששות ולראות שהשד לא כזה גדול. מדהים. טוב, אז ימית פבריקנט, מנכ"לית ספייסי, פלטפורמה של יועצים למימון חוץ-בנקאי. תודה רבה לך. תודה רבה, שוהם. ותודה רבה למיכאל מפלייקאסט פה שמארח אותנו. תודה רבה, מיכאל. ונתראה בפרק הבא של ספייסי. נתראה. להתראות.